שלום לכולם. אם הייתי אומר לכם שאפשר לקנות וילה בכפר שמריהו, ששווה 20 מיליון שקלים, באמצעות 40,000 שקלים בלבד, האם הייתם מאמינים לי? המצב הזה הוא אפשרי, ולא רק שהוא אפשרי, הוא מתקיים היום בשוק ההון הישראלי, באמצעות מה שמכונה פירמידות השליטה. ועל זה אנחנו הולכים לדבר היום. אני הולך להראות לכם היום את פירמידות השליטה באמצעות המראה החשבונאית, ואנחנו נעשה תרגיל מאוד פשוט. המצרכים הדרושים לתרגיל זה קשרים טובים, מומחים טובים ושם טוב, בקיצור, להיות טייקון. ולפני שאנחנו מתחילים עם התרגיל הפשוט, אני רוצה להכיר לכם מושג חשבונאי בסיסי שנקרא מאזן. מהו מאזן? מאזן מציג מצד אחד את המשאבים הכלכליים של החברה שהם נקראים הנכסים, ומצד שני את ההתחייבויות של החברה. ההפרש שבין הנכסים של החברה לבין ההתחייבויות שלה מכונה הון עצמי. בואו נמחיש לעצמנו את זה באמצעות דוגמה פשוטה מחיי היום-יום. ניקח משפחה ממעמד הביניים, שבכל זאת הצליחה לקנות דירה, בעלות של 1,000,000 שקלים, יש לה חסכונות של 400,000 שקלים, ולצורך כך היא גייסה הלוואת משכנתא מהבנק של 600,000 שקלים. בואו ננסה לבנות למשפחה הזאת את המאזן. למשפחה הזאת יש מצד אחד נכסים שהם הדירה של 1,000,000 שקלים, ומצד שני יש לה התחייבויות, שזאת הלוואת המשכנתא לבנק של 600,000 שקלים, כאשר ההפרש, 400,000 שקלים, מייצג את ההון העצמי של המשפחה, שאלו למעשה החסכונות שלה. כעת, בואו נחזור לתרגיל הפשוט שאנחנו רוצים לעשות, וכל מה שאני הולך להראות לכם, זה איך באמצעות 2 שקלים בלבד, אני מצליח להשיג שליטה על 1,000 שקלים. יש לי 2 שקלים, אני מקים לצורך כך חברה, שבואו נקרא לחברה הזאת חברת סבתא, תכירו בבקשה. חברת סבתא עם הון עצמי של 2 שקלים, שאני הזרמתי לה, מגייסת עכשיו הלוואות, בין אם מהבנקים ובין אם משוק ההון, בסך של 8 שקלים. בסך הכל יהיו עכשיו לחברת סבתא 10 שקלים של מזומן, 2 שקלים שאני הזרמתי לה, ועוד 8 שקלים שהיא גייסה מהבנקים ומשוק ההון. חברת סבתא לוקחת את 10 שקלים האלה, והיא רוכשת בהם 51% מהמניות של חברת אמא. לחברת אמא יש הון עצמי של 20 שקלים, ולכן כ-20 שקלים, ולכן חברת סבתא רכשה 51% מההון הזה תמורת 10 שקלים. לחברת אמא יש הלוואות מהבנקים ומשוק ההון של 80 שקלים. בסך הכל לחברת אמא יש מזומנים של 100 שקלים. 20 שקלים שזה ההון העצמי שלה, ועוד 80 שקלים שמגיעים כהלוואות. ואנחנו עכשיו נרחיב את השרשרת שלנו, וחברת אמא עם 100 שקלים האלו הולכת ורוכשת 51% מחברת נכדה. לחברת נכדה יש הון של 200 שקלים, כ-200 שקלים, מאחר וה-100 שקלים שהיו לחברת אמא הצליחו באמת לשמש אותה לרכוש 51% מההון הזה. לחברת נכדה יש הלוואות, עוד פעם, מבנקים ומשוק ההון של 800 שקלים, והופ, לחברת נכדה יש נכסים שהם מזומן של 1,000 שקלים. מה למעשה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים כאן מצב שבו חברת סבתא שולטת דה פקטו על נכסים של 1,000 שקלים, וזאת אני מזכיר לכם באמצעות 2 שקלים בלבד, ככה התחלנו. איך השליטה הזאת מתקיימת? היא מתקיימת דרך המבנה המשפטי. למעשה חברה סבתא ממנה, מאחר והיא מחזיקה את רוב המניות של חברת אמא, היא ממנה את רוב הדירקטורים של חברת אמא. כנ"ל לגבי חברת אמא. חברת אמא מחזיקה את רוב המניות של חברת נכדה, ולכן היא ממנה את רוב הדירקטורים. בשורה התחתונה, חברת סבתא שולטת על חברת נכדה דרך מינוי הדירקטורים. הדירקטוריון הוא הגוף שמתווה את המדיניות הכספית והתפעולית, ודרך מינוי הדירקטורים, למעשה חברת סבתא שולטת על 1,000 השקלים האלו שנמצאים אצל חברת נכדה. יש משהו מאוד יפה בחשבונאות. תורת המשפט תבוא ותגיד, תשמעו, יש פה
3 חברות, כל חברה היא ישות משפטית נפרדת, יש לה דירקטוריון נפרד, יש דבר כזה שנקרא ממשל תאגידי, אבל כולנו יודעים בסופו של דבר שדרך מינוי הדירקטורים מתקיימת שליטה. והחשבונאות במצבים כאלו של קבוצת חברות שמתקיימת בהם שליטה, דורשת להציג מאזן מאוחד. כשפת העסקים באה החשבונאות ואומרת, אני מעדיפה את המהות הכלכלית לדבר תכלס מאשר לדבר לפי הספרות המשפטית. ותכלס מתקיימת פה שליטה. חברת סבתא תידרש לפי כללי החשבונאות להציג כאן מאזן מאוחד. בואו ננסה לראות איך ייראה המאזן המאוחד של חברת סבתא, שהוא למעשה יציג את הנכסים של הקבוצה הכלכלית, קבוצת סבתא, ואת ההתחייבויות שלה. אז בצד הנכסים במאזן המאוחד של חברת סבתא, נמצאים 1,000 שקלים. זה בדיוק אותם 1,000 שקלים שנמצאים בחברת נכדה. אתם יודעים למה? כי למעלה המזומנים שהיו בחברת סבתא יצאו החוצה מחוץ הקבוצה כי הם שימשו לרכישת המניות. כנ"ל לגבי המזומנים שהיו בחברת אמא. המזומנים היחידים שנשארו אלו המזומנים בחברת סבתא, ולכן הנכסים של הקבוצה הם 1,000 שקלים. מהצד השני, לקבוצה יש התחייבויות. יש לה לא מעט התחייבויות. ההתחייבויות המצרפיות של הקבוצה הם 888 שקלים, שזה מורכב מ-8 שקלים התחייבויות ברמת חברת סבתא, עוד 80 שקלים התחייבויות ברמת חברת אמא, ועוד 800 שקלים התחייבויות ברמת חברת נכדה. המצרפי הוא 888 שקלים. ההפרש מייצג את ההון של הקבוצה, והוא 112 שקלים. אבל אל תתבלבלו. מתוך ה-112 שקלים האלו, רק 2 שקלים בלבד הם חלקה של סבתא בהון הזה. במילים אחרות, החלק הנותר, 110 שקלים, מייצג את מה שאנחנו מכנים המיעוט. מה זה אומר המיעוט? יתר בעלי המניות בשרשרת הקבוצה, שהם לא בעל השליטה, שהם לא חברת סבתא, או במילים אחרות הציבור. אם אנחנו מסתכלים על זה, באמצעות 2 שקלים של הון עצמי, מקבלת חברת סבתא ובעל השליטה בה שהוא אני, החלטות גם לגבי 110 שקלים ההון של הציבור, וביחד על 1,000 שקלים שאלו הנכסים. רק כדי לקבל פרופורציות, אם נחזור לדוגמה של, אתם זוכרים את הדוגמה של המשפחה ממעמד הביניים, אז רק כדי לקבל פרופורציות, את אותה דירה של 1,000,000 שקלים, ביחס הזה הייתי יכול לרכוש עם 2,000 שקלים בלבד. או בצורה אחרת, נתאר את זה, עם החסכונות של אותה משפחה של 400,000 שקלים, היה ניתן לרכוש 10 וילות צנועות בכפר שמריהו. ושימו לב, זאת רק דוגמה. המצב הזה מתקיים היום בשטח, בשוק ההון שלנו. כלומר, בעלי שליטה, באמצעות עשרות בודדות של מיליוני שקלים, מצליחים להשיג שליטה על מיליארדים רבים. הקסם נוצר כתוצאה משילוב של 2 דברים. שילוב של שרשור, השרשרת הזאת שנוצרה, עם מינוף מאוד גבוה. כלומר, חובות מאוד גבוהים. השילוב הזה בין מינוף ובין שרשור יוצר את הקסם הזה, ותאמינו לי, הייתי יכול לבנות קומה נוספת בפירמידה הזאת, והייתי מגיע לתוצאות קיצוניות הרבה יותר. איפה הבעיה עם מצב הדברים הזה? הבעיה מתחילה קודם כל באפקט המניפה. כלומר, מעט יחסית של אנשים מצליחים לשלוט בכמות גדולה מאוד של כסף. הסיטואציה הזאת גורמת לחוסר תחרותיות בשוק ולמה שמכנים ריכוזיות. בעיה נוספת זו הסכנה לקריסה של פירמידה כזאת. למה? כי כמו שאנחנו ראינו, הפירמידה הזאת למעשה בסופו של דבר נשענת על הון של 2 שקלים בלבד. ממש משהו כמו קירי תרנגולת. כלומר, לחברת סבתא יש 0 סובלנות להפסדים. אם יהיו לחברת סבתא עכשיו הפסדים של יותר מ2 שקלים, היא תגיע למצב שהיא מוחקת את ההון העצמי שלה, כלומר, סך ההתחייבויות שלה עולה על סך הנכסים, אין לה מספיק נכסים לחסות את ההתחייבויות, וזה מסלול של חדלות פירעון. אבל סביר להניח שפירמידות כאלו מגיעות למצב שהן גדולות מדי מכדי ליפול, ובסופו של דבר מי שמשלם את המחיר על זה עלול להיות הציבור. בעיה נוספת שיש עם הפירמידות זה הקשר החלש הזה שבין סמכות ובין אחריות. כלומר,
עם מעט מאוד כסף אני מקבל החלטות על הרבה מאוד כסף. ויש פה חשש שבעל השליטה ידאג לכך שהדירקטוריונים של החברות בשרשרת השליטה יקבלו החלטות שהן מטיבות עמו. זה יכול להיות עסקה עם בעל שליטה, לדוגמה מחירה של נכס מבעל השליטה לחברה, לצורך העניין במחיר שהוא מחיר מופרז. אנחנו יכולים לראות את זה אולי גם בשכר של מנהלים, שהוא שכר מנהלים מופרז, מאחר ובעל השליטה דואג לכך שהמנהל ידאג לאינטרסים שלו. וזה יכול להיות גם בצורת של דיבידנדים. בפירמידות כאלו יש לחץ אדיר על החברות שהן בתחתית הפירמידה, לחלק דיבידנדים על מנת לשרת את החוב שנמצא במעלה הפירמידה. משיכות מסיביות כאלה של דיבידנדים יכולים להוביל למצב שמגדילים את הסיכון של החברות שנמצאות בתחתית הפירמידה. לסיכום, בשורה התחתונה, הבעיות האלו מובילות לחשש מפגיעה בציבור הרחב ולחשש מפגיעה בדמוקרטיה הכלכלית. תודה רבה על ההקשבה.